Shir al Aetz. Shir al Aetz, Aetz boded, Aetz shikma baruach, kol tzipor, kol adam, betzilo yanuach, kol adam ba'arava, et ha'etz yodea, ein sheni lo ba'midbar, hu yadid vareach. Ki ha'etz ke'em tova, et yifros knafay, hu megen mikol pigei eretz ve'shamayim. Im ha'etz ma tov libnech, al birkav nichroa, ve'emtza po bechiko, אושר ומרגוע ים טרי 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 ויצא יצא הבן אל מרחבי הנגב בזעת אפיו השקע רגב אחר רגב בקריה הרחוקה אם זקנה אוהבת אל בנה בערבה מכתבה כותבת הישמר בני היקר ממוקש בתאיר אלוהים ישמור אותך מצינת הליל עטוף סוודר וצעיר גוזה לי ברוח ברכתי שלוחה לך בצל העץ תנוח ים טרי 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 ובפרוץ ליל קרבות ליל דמים וסער מול שיר על עץ, ריקוד של יעקב מריומה. אנחנו מתחילים נגד כיוון ההתקדמות, נגד כיוון השעון, ברגל ימין. 1, 2, 3, 4, 5, 6. סיכול, פתיחה, סיכול ושוב. ימין, 2, 3, 1, סיכול לאחור, סיבוב, סיכול וחוזר מההתחלה. ימין, 2, 3, שמאל, 2, 3, ימין, 2, 3, שמאל, ושוב, ימין. 1, 2, 3, 1, 2, 3, סיבוב, 2, 3, פנימה ברגל ימין. פנימה, שתיים, שלוש, שמאל, ימין, שמאל. פנים החוצה, סיכול מצד לצד. החוצה אותו דבר. ימין, שתיים, שלוש, שמאל, ימין, סיכול, שמאל, סיכול. אנחנו עוברים לחלק ב', פנימה ברגל ימין. שני צעדים בשלישי רקיעה, שמאל, ימין, שמאל אותו דבר, רקיעה בשמאל, ופתיחה וסיכול מצד לצד. החוצה כתף ימין, וסיבוב, שני צעדים, משקל, משקל. חלק אחרון, ברגל ימין שמאלה חמש פעמים, סיכול. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, משקל, משקל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, משקל, משקל, וחוזר מההתחלה ברגל ימין.